קניין לבב בקניין, קניין זין בקנייני התורה בענבה, שיהיה ענב ושפל רוח, שעל ידי כן לא יבוש מללמוד מכל אדם אפילו מקטן ממנו. אמרו חכמנו זיכרונם לברכה, אין דברי התורה מתקיימים אלא במי שדעתו שפלה. ובגמרא בעירובין אמר רב מתנה, מה דכתיב וממדבר מתנה, אם משים אדם עצמו כמדבר הזה שהכל דשים בו, שכולם דורכים עליו, שאין בו כסות רוח. זה מה שמפרש רש"י, תלמודו מתקיים בידו, ואם לאו, אין תלמודו מתקיים בידו. ובגמרא בסוטה אמר רבי יוחנן, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שמשים עצמו כמי שאינו, שנאמר והחוכמה מאין תימצא. בפרש רש"י, אצל העשוי כעין תמצא. מה זה כעין? כלום. מה זה כלום? משה רבנו אמר, ונחנו מה? מה זה מה? כלום, שום דבר. איפה התורה נמצאת? התורה נמצאת אצל בן אדם שהוא ענב. התורה היא נמשלה למים, והמים הם כל הזמן הולכים, יורדים למקום נמוך, הם לא מטפסים למקום גבוה. אז בן אדם שהוא נמוך, שרוחו שפלה, והוא נמצא במידת הענבה, אז התורה תיקלט בו. אבל אם הוא גבוה, המים לא יכולים לטפס גבוה, התורה לא תיכנס בו. זה קניין זין, מידת הענבה. כשהיה הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, היה משתתף בהרבה כנסים, והיה מתקבל בכבוד גדול. היו מקבלים אותו בשמחה, בשירים. היה אפשר לראות אותו עוצם את העיניים שלו. ולפעמים היו רואים אפילו שהוא מנענע, שהשפתיים שלו נעות וממלמלות כל מיני מילים. פעם אחד ניסה אחד מבני המשפחה להקשיב, מה הוא ממלמל? הוא נכנס עכשיו לכנסים, מה הוא מדבר? והוא שמע את הרב עובדיה אומר את הפסוק, אל תבואני רגל גאווה, אל תבואני רגל גאווה. ופעם אחרת שמעו אותו אומר, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד. כנראה הכוונה שלו הייתה למה שאמר רבנו חיים פלאצ'י בספר עיני כל חי, מכאן ללמוד, מי שחלק לו השם יתברך מן הכבוד, שלא יחלק מן הכבוד לעצמו, רק לשם יתברך לשם קיום התורה והמצוות, ויזרוק מראה לתלמידים. וזה אומר לך השם הגדולה, זהו מבין כמו שנאמר בסוף אבות, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא ברעו אלא לכבודו, לא לי, לא עבורי. הרבה שבאו לפני הרב עובדיה ובאו לספר לו על הצרות שלהם, היו מבקשים את הברכה שלו ואת הסיוע שלו. והוא במאור עיניים, וברך אותם ממש בנפש חפצה. אחרי זמן, הם באו לבשר לו, כבוד הרב, ברוך השם, הברכה שלך תפסה, הברכה שלך עשתה רושם בשמיים. אבל הוא כדרכו, כמידת הענבה שהייתה בו, היה עונה, זה לא אני, חס ושלום שזה אני, אני כלום, זה התורה הקדושה. תורה הקדושה, השתבח התורה, מה שאני לומד, השתבח על שמו של הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, בזכות התורה שאני לומד, אז יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עזר לכם, אבל בוודאי שזה לא אני. וכדרתו, הוא תמיד היה עושה תנועה כזאת של שפלות, אני שום דבר. ומחמת הענבה שלו היה מתייחס גם לילדים הקטנים יותר, גם משולו מקרובי משפחתו, כדי לקרב אותם ולעודד אותם. העיד רבי יצחק גדיניאן, שלפני כמה שנים, פעם אחת הוא מיהר מאוד לשיעור, ולכן גם הקדימו את תפילת ערבית בבית שלו. אבל כשבא לצאת, הוא שמע אחד מהילדים שהוא בוכה. מיד עזב את הכל, הסתובב, ושאל למה הילד בוכה. סיפר לו הילד שהוא נפל מהאופניים. ומרן הרב עובדיה, בלב הרחום והחנון שהיה לו, עמד, עצר הכל, הרגיע אותו כמה דקות, רק כשנרגע הילד, הלך לאן שהיה צריך ללכת. בוא ותראה בהספדים שלו על רבותיו שנתפסו, שהדפיסו אותם בספרים שלו, חזון עובדיה, על תעניות ועל אבלות, שהתפעלותו מהם הייתה ממה היה כל כך מתפעל מרבותיו במינת הענבה שבהם. נעים עמריו שכתב על רבו רבי יעקב עדס בחזון עובדיה תעניות, במקום גדלותו של הגאון המנוח, שם תמצא את הענבה שבו, וכל הליכותיו עם הבריות היו הליכות אלים מלכי בקודש, בענבה יתרה אמיתית, וגם שהוכיח את העם בדברי ההלכה, דיבר במתינות ובדרכי נועם, ודברי חכמים בנחת נשמעים. ככה נהג גם בעצמו, ואכן דברי חכמים בנחת נשמעו. אכן, הקניין הזה שהוא קניין מאוד חשוב, קניין מספר 7, זה מידת הענווה, כמה שיותר.